האיראנים נערכים. מאז חיסולו של בכיר משמרות המהפכה בדמשק, בכירים במשטר האיראני לא הפסיקו לאיים. אתמול חמינאי, המנהיג העליון, נתן תזכורת קטנה. אלא שלפי רצף הדברים שמיד נראה לכם, נראה כי האיראנים בפאניקה. זה התחיל בסביבות השעה 10 בלילה. חברת הטיסות לופטנזה הודיעה שהיא משעה את כל טיסותיה לאיראן בעקבות המצב הביטחוני שבו איראן נמצאת. שעה אחר כך חברות תעופה איראניות הצטרפו וביטלו טיסות מאיראן ואליה באופן מפתיע. נמשיך. במהלך הלילה, סוכנות הידיעות האיראנית מאהר כבר הודיעה על סגירת כלל המרחב האווירי בטהרן בשל תרגיל צבאי. דבר שגרם לבעלה גדולה בציבור. כמה דקות לאחר מכן, הידיעה נמחקה. זה לא הפסיק כאן. שר החוץ האיראני, אמיר אבדוליאן, קיבל רצף שיחות משרי החוץ של עיראק, קטר, סעודיה ואיחוד האמירויות. על פי הדיווחים השונים, שרי החוץ ביקשו ממקבילם האיראני להימנע מתקיפה מופרזת נגד ישראל, מחשש שהדבר יוביל להתלקחות כלל אזורית. עדות שאולי הכי מלמדת על החשש האיראני הם דיווחים לא רשמיים על כך שכל מערכות ההגנה האיראניות ביחידת החירום חאתם אל-אנביה בכוננות ומוכנות לפעולה. מחשש שהתקיפה האיראנית בגבולות ישראל תוביל לתגובה ישראלית ואמריקנית באיראן. באיראן שומעים גם את הקולות המגיעים מישראל. אנחנו נערכים גם לתרחישים של אתגרים מזירות אחרות, ואנחנו קבענו עיקרון פשוט. מי שפוגע בנו, אנחנו פוגעים בו. וגם הדברים של הנשיא ביידן הלילה, שנעמד לצד ישראל באופן מלא, מעלים את סף החרדה ברחובות איראן. למרות החשש מתגובה איראנית, צריך לזכור גם הערב. איראן לא מעוניינת להיגרר למלחמה כוללת מול ישראל וארצות הברית. דבר שבאיראן מבינים כי הם עלולים להתחרט על כך.